קודם כל, אתה אחד השפים האהובים מזה שנים ארוכות בארץ. אוש, תודה. ואתה פשוט הבאת פה סלסלה של העלים האלה שאפשר בעונה הזאת לשכת אותם בכל מקום, בכל פינת רחוב, ואנשים לא מכירים את זה. רגע, בואי נסייג פינת רחוב. אוקיי. עדיף מקום לא ליד הגינת כלבים, כן? אבל למה, אם שותפים על זה? העלה הזה מוכר לכולנו. כן. נכון, זה היה חבר'ה. מי שלא מזהה, זה, יש את הפירות האלה הקטנים שאוכלים. לחם ערבי. לחם ערבי קראו לזה כשאני הייתי קטנה. נכון. כן. אוכל מית מצוין, נדמה לי. כן. זה פשוט לא מזון על, זה ים של ברזל ו... יש מפעין. פה ופוליס החרדים שהם מטריפים. עכשיו, המתכון שאתה מביא לנו היום... יש פה סיבים, נוגדי חמצון, זה בעצם סופר פוד, כמו שאתה אמרת. נכון, והקציצות חובז האלה, זה מתכון של סבתא שלך, שיש לנו תמונות שלה, סבתא חנה. ברצינות? כן. תותחים אתם. תראה אותה, איזה אישה! תספר לנו עליה קצת. לא יודע איפה לראות אותה, אישה קשוחה מאוד. תסתכל שם, מאוד קשוחה עם המשקפי שמש. תספר לנו עליה. מאוד קשוחה גם בלי משקפי שמש. והייתה רוכבת על סוס? באיזה שנים? לא, לא יודע. הוא אמר את המילה קשוחה, בוא תתייחס לזה, מה? למה, סבתא קשוחה? אני איפה הסיר? תכף יביאו לנו סיר אחר, כי... לא משנה, זה טוב. מה קורה עם הסיר? בסדר, מחוות. כן? כן. מחוות או סיר? זה על חם? כן. כן. אני אעשה במחוות ואני אגיד לך שבבית כדאי לך לעשות את זה עם סיר. אוקיי, אני כבר תואמת. כי זה... מעדן. סבתא חנה, הייתה בשלנית? אני חשבתי כל החיים שלי, כל החיים זה... הגעתי לגיל 40 ומשהו, שכל מה שמניע אותה זה תשוקה קולינרית לעידון, ולכן היא הייתה מילדות שלי, הולכת איתי בשדות. אנחנו מדברים על נתניה, כן, יש בית, שלושה שדות, בית, זה לא כמו היום. ומלקטת, לא חובזה. פטריות? מה הייתה מלקטת? מה היא מלקטת? חוץ מחובזה מה עוד יש? עקוב, עלות, עלות עונש. מה אתה מדבר? אתה בעונה הזאת של הגשם, אתה הולך עכשיו ל... לשדות, הכל מלא... כל מה שאתה צריך זה לדעת מה רעיל ומה לא. אבל פה יש לנו חובזה, אז בוא נחשוב, אתה בעצם טוב, פה מתקן בצל ושום, נכון? אני לוקח, בדרך כלל אני עושה את זה בסיר. כן. אני לא, פשוט זה יותר נוח ככה לראות. כן. אני מתגן בצל ושום. לא חותך את החובזה? שם שמן. כן, שמתי קצת שמן. למה? לא, בלי שמן? הרסתי הכל. נו, באמת, פאולה. אני ניסיתי פה לטפל 50 הגבחבטות שלא עובדות. זה בלי שמן. אני אשים אחר כך שם. אז רגע, אז... פאולה, זה שף. הכל בסדר, לא לכפור. ואת כרגע התערבת במתכון. נשמעת, ראית בזמן שאתה פטפטת על חובזת... אז תקשיב, אנחנו נעשה ריסטארט. 50 הכבטות שלא עושות. נעשה ריסטארט. לא צריך ריסטארט, בואו נחזור לזה ישר. אז הפסקת פרסומות? לא. לא? טוב. מה, לקלף בצל לך? לא יודע, אני נלחצתי, אשתי פה, תקשיב, וזה שהיא מתערבת לאנשים באופן כללי באוכל זה בסדר, כי זה המקצוע שלה. יאללה, תפלט את הקיריים, בבקשה. לצחי בוקשסטר. בבקשה, תפלט את הקיריים האלה, לא, לתפל את הקיריים, אף אחד מאיתנו לא יודע. פאולה, בבקשה, בבקשה, אל תעזבי אותנו. לא, אבל אתה יודע, זה קורה הרבה דברים, הוא לא יודע לעשות את הדבר, אבל הוא יעביר ביקורת על איך שאני עושה את זה. לא, אבל פאולה, צחי בוקשסטר. תפל, בבקשה, תפל את הקיריים. אפשר גם להגיד, צריך להביא סיר. ליאון ופאולה, בואו ננשום עמוק ונזכור את האהבה הגדולה שלכם. לגמרי. טוב, יאללה, שום ובצל במחוות. אתה צריך עוד סיר, נכון? אני אסתדר, אז בואו, לא צריך כלום. אני נותן לזה להתחמם. כן. כשזה חם מאוד, אבל אני לא רוצה לשרוף את השום. כן. כי אם יש לנו אויב אחד בראש, זה מחמצנים. כלומר, אם אני מזהיב את הבצל, זה טעים, אבל זה מחמצן. אז אתה שם את זה בלי לחתוך, שלם. את החובזה אני אחתוך אחר כך. אתה כאילו רק שוטף אותה ומייבש? בואו נגיד את האמת, לא תמיד אני שוטף אותה, את זאת שטפתי. שטפתי ויבשתי כזה, בזה שלך. מה שלך עשה. מסובבים? הבנתי. למה אני לא שוטף אותה? כי אם ירד היום גשם... ואני הולך לאיזה שדה רחוק, ואני רואה שאין שם מקוו של חיות שהתפלשו בזה. אז אתה בעצם... צחי, אני רק אגיד שאנחנו קצת קצרים בזמן בגלל כל היישובים. יאללה, תעדו, מקסימום אני ארוץ עליו, ואני אראה לכם עם כל מיני. אוקיי, אז מעדים כמה זמן? עד שזה מתכווץ. מתכווץ, וזה נהיה? עכשיו, אני מוסיף שמן, MCT. מה זה? סבתא שלי... מה זה MCT? MCT? מה, אתה שואל אותי? אבל תראו, אני לא מוסיף טונה. כן. המטרה שלי זה להשחיל בדרך כלל בבית, אני אוהב לתקוע שיהיה לבן אדם כפית או כף ביום מזה.
בתוך התזונה. מה זה בדיוק? אנחנו לא יודעים מה זה. זה קיצור של medium chain triglycerides. כלומר, שמן עם חומצות שומן בינוניות? שמה זה אומר? קפרי, קפרילית. זה אומר בקיצור, זה שמן שנותן דלק ישירות למוח. אוקיי, אוקיי. עכשיו, לא כולם צריכים. החבר'ה שמה, להם הייתי נותן לפני הבחינה, אבל... כן. אנשים בגילי שכבר קצת שוכחים, אוקיי, מה ראשי תיבות של מה, זה עוזר להם מאוד. אבל מי שאין לו יכול לשים כל שמן בעצם. לא? סבתא שלי הייתה שמה שמן זית. שמן זית. אוקיי, ואז עכשיו... הבעיה שלי שאני, בגלל שגיליתי שאני קצת שכחן, וזה לא חיסון בפני אלצהיימר, אז אני רוצה כל לאכול שמן כזה, ולמנע משמן שיחמצן אותי. מעולה. אז יש לנו בעצם, עלי חובזה עם השמן והשום והבצל, ואז? ואז אני פשוט טוחן אותם. בבית אני קוצץ את זה בסכין, אבל פה זה יעשה הרבה רעש. וגם יותר קל, למי שאין לו כוח לקצוץ, אז ככה. עם היד בתוך המחוות הרותח? נו, אתה יודע. בשלן. אוקיי, עכשיו, תחנו, אין לנו זמן לעשות כל התחינה, יש לנו את זה. אוקיי, נכון? אז בואו ניקח את המחוות חזרה עם היד. אותה מחוות, כן? כן. ו? השמן הזה לא נותן לכלום להתאפס על כלום, המחוות על חום מטפלת. הוא יודע לטפל. לא, פאולה, נו. יאללה, לא חשוב. להראות, אני שם בתוכו, אני רק מראה מה אני שם ולא נפיל, בסדר? זה חם, זה חם. אני שם אגוז מוסקת. כן. מלח ופלפל, זהו. מלח ופלפל, לא הרבה ולפי עין, יש לו טעם משלו לצמח הזה, יש לו טעם נהדר משלו. מלח, פלפל, שמן ושום, זהו, זה כל הטיבול שלך. עכשיו, בשלב הזה, כן. בשלב הזה אני יכול לטבל בקצת שמן זית. עכשיו אתה יכול, בעצם אתה משלב שני סוגים של שמן. אז למה לא טיגנתי עם השמן זית? כי אני לא רוצה לך למצון בראש. אוקיי. עכשיו לקשור את זה. תסביר רגע, יש לי מסה מוכנה, לא צריך. אז יאללה, אז יש לנו ממש... בשביל לקשור איזה או ביצה. או ביצה. או כף קמח חומוס. תלוי, לטבעונים, אתה גם מתחשב בטבעונים. אני יש הרבה טבעונים במשפחה, אז אין מה לעשות. ואני שם קמח שקדים. כן. שזה מי שאין לו בבית, זה שקדים תכונים. נכון. לוקחים שקדים, תוכנים אותם. שם הרבה. עכשיו, סבתא שלי אהבה לפנק אותנו, היא ראש פינטית. כן. גם בגבינה. גבינה צפתית. תראה, צחי, אתה, זה כל המתכון ל... זה כל המתכון. יפה, אחרי זה נעשה את הקציצות, אחרי הפרסומות חייבים לצאת להפסקת פרסומות קצרה. יאללה, פרסומות. ואחר כך הם נראות ככה. אם יישארו, כן. אבל ככה הם נראות, כל זה התוצאה הסופה. אנחנו ניתם עוד מעט. חוזרים אחרי הפרסומות. תודה שחזרתם אלינו. צחי בוקשסטר כאן התמודד עם פלאי הטכנולוגיה ומאבד המזון וקיריים. לא, זה לא יאמן. הקיריים עלייך. הקיריים עלייך. זה לא לבנים. זה לא לבנים. אז בואו... זה טכנולוגי. קודם כל... זה טכנולוגי, זה מסובך. זה טכנולוגי, אבל התערובת שעשית היא אקולוגית, היא עונתית. היא בריאה. והיא חזרה למתכון של סבתא, בכלל. יש בה את כל מה שבעצם אנחנו רוצים בעידן כזה של אוכל, אפשר לקטוף את זה ברחבי השדות בעונה הזו, והתערובת הזאת יכולה להיות גם טבעונית וגם לא. אבל אם את רוצה להשתמש בה בתור תרופה למיליון דברים, אז צריך לעשות חליטה. חליטה. חובזה. אתה שותה חליטות חובזה? אני עושה איתה מיליון דברים. אני גדלתי על חובזה. מדהים. אני רק כשהייתי... בגילך ועוד כמה שנים... כן. נודע לי שסבתא שלי, כל הזמן שאמרתי... בוא נקבב בינתיים, כי נגמר לנו הזמן. אני מקבב. כן. כל הזמן חשבתי שהיא גורמה לשם גורמה, ואז הסתבר שכשהיא הייתה קטנה, אבא היה בצבא הטורקי. כן. הוא לא התנדב, אבל היה. האמא נפטרה, היא הייתה הכי גדולה מחמישה אחים, כשהיא בת 10, 12. הייתה צריכה להכין לכולם אוכל? וואו. היה רעב אז בארץ, אז פשוט הערבים מהאזור לימדו אותם ללקט. לימדו אותה לכתוב וללקט. ואז היא לימדה ללקט. לא סתם היא הייתה קשוחה, סבתא. היה דברים שחישלו אותה, מה שנקרא. אז עכשיו אתה לוקח את הקציצות מהתערובת, שם אותם בשמן. כן, לפעמים אני מגלגל אותם יותר בידיים, אבל אני לא רוצה ידיים ירוקות עכשיו. ואז שם אותו דבר. אפשר גם ככה לאסטניסטים שבינינו. ואז אתה מתגן אותם, ומה שמגניב זה שאפשר להקפיא. נכון, אפשר... אני אגיד לך מתי אני מקפיא. נכון, הקפצתי את זה עם הבצל והשום וטחנתי, אז אני מקפיא.
ואז את הביצים, ואת הקמח שקדים, ואת השקדים אני מוסיף בהכנה. יפה, זו התוצאה. יש לי כל המקרה כבר מלא בקופסאות קפואות. וזו התוצאה. והמתכון הופיע על המסך, וצחי, אנחנו מצטערים שהערכנו אותך היום, קצת היה בלגן, וקצת רבנו. כמו בבית, כמו בבית רגיל. אבל זה ככה. מה זאת אומרת? זה לא הרגיל שלכם? זה לפעמים. לא, זה כאילו רגיל עם טיפה יותר. אני יש לי עצה לחיי נישואים. בבקשה, 20 שנה. אש, לא, כי לא עם ביציה, אש. אש, אתה רואה אותה בעיניים, אין על מה לריב. אבל תמיד יש על מה לריב, אל תדאג. צחי, נאחל לך שאני מסתדות שלך. יחזרו לפעול במהרה. אמן. תודה רבה, אני מאוד אשמח. ונוכל לחזור לאכול את האוכל הטעים שלך. אנחנו שם של זכיינים של בלק, אבל זה לא קל. לא פשוט. בסדר, אנחנו מקווים שבינתיים אפשר לאכול חובזת, אבל שעוד מעט נוכל גם לבקר במסעדות שלך. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה, מאסר, הוא גם נטורופט. גם נטורופט. עוסק בתזונה טבעית. זה סוד? לא, מה פתאום.